בדרך לאילת, צלילה בחוף קצא, לחפש את הדולפינים. קצא כבר באופק, ביום יפהפה. ואני והקייק שלי. חוף שקט, אין נפש חיה. הנה, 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 לך, לך, הנה, זה דולפין, זה דולפין. נעלמו לנו הדולפינים. הנה הוא, הנה הדולפין פה, פה בצד שמאל. תסתכלי. עצמה עובדת. תחתירי, תחתירי טיפה. דולפין האולימפי. גרות מגיעות להוציא את המחלית לדרך. אנשים מפלגים והגלים של הגוררת מגיעים אלינו. גם הדולפינים גולשים. יותר גדולה מהקייק. המתחרים. אוי, צריכים לחזור לעבודה. אבל לא להרבה זמן. צלילה האחרונה בבוקר לפני שעוזבים. חוף המערות שקט ונטוש.
אבוקת קור על הבוקר. פזיות מרצדות סביב האלמוגים. התוכי והבטרן מחפשים ארוחת בוקר. לוקח אוויר לפני המעבר במנהרה ויורדים. שבר ונקיק מלא בדגים. איזה מראה נפרא על הבוקר. נפרד מגוש האלמוגים היפה הזה. על החוף המולה של דגים. אני עובר דרך הלהקה, הם אפילו לא זזו.
האוסף של הדגים פשוט מרהיב. טוקי, פיקסון, נתחנים, סיכנים, דקרים. הקרנון מציץ מתוך המחילה, כנראה שגם לו יש יום יפה. אלמוג נראה כמו מנופף לשלום, ואבו נפחה נראה כמו הירבת תשוש. היה לנו יום נפלא עם הדולפינים. תודה לכולם על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד שמאל, ותודה לכולם.